This is the ואהבת. It is the paragraph that is read or chanted right after the Shema. And I'm going to read it. The text you can see in front of you has trope marks that are used in chanting. But for now, we're going to read. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.